כפי שאתם רואים, קמפיין החרדקים חזר. זה לא מפלצת, זה בסך הכל חתיכה של נייר. אז מה עושים? פשוט תולשים אותה. הדבק עדיין טרי. אנחנו ממשיכים לתלוש את קמפיין החרדקים. כסף רב ומחשבה רבה ומרושעת יורדת לטמיון. זה כל הסיפור. את השאריות נזרוק לפח כמובן, בשביל לא ללכלך את הרחוב, בייחוד לא עם זבל מהסוג הזה.